поддержкой. Вы скажете, здесь вечером тоже есть ужины. Мы работаем по неделе, как и 12, но мы не אז בבקשה, מי 12 אתם מתחילים באמת להתערב ולכל החדר ופמינים? יש פה גם כל מיני דברים מהחדים, בערב יש המועד ויש כל הילדות, בופית מאוד קשיר, הכל בשבילכם. יש גם כאן בר עם כל המשמעות שאתם מכירים, מכינים הכל בו.